שלום, אני אסתר, אחות ויועצת הנקה בבית החולים בלינסון, ואני שמחה להכין אותך להנקה שבדרך. בואי נדבר על הקולוסטרום. הקולוסטרום הינו חלב האם הראשוני הקיים בשד. הוא מופיע החל משבוע 16 להיריון. הקולוסטרום מכיל מרכיבי חיסון חשובים לילוד, גורמי גדילה ובעל יתרונות רבים להמשך חייו של הילוד. צבע הקולוסטרום תחילה שקוף, לאחר מכן הופך צהבהב ואז לבן. השינוי בצבע מרמז על שינוי במרכיבים, וזאת בהתאם לצרכי הילוד שלך. כמותו של הקולוסטרום בהתחלה היא כמספר טיפות, אך היא מותאמת לגודל הקיבה של התינוק שלך ולצרכיו. כמותו תעלה ככל שתניקי. הקולוסטרום מוגבל בזמן, ומופיע בעיקר בימים הראשונים לאחר הלידה. מומלץ להעניק ממנו כמה שיותר. שעת הזהב. אז מהי בעצם שעת הזהב? שעת הזהב היא השעה הראשונה מהרגע שהתינוק יוצא לאוויר העולם. משרד הבריאות ממליץ להעניק בין חצי שעה עד שעה מהלידה. גם אם לא יצא לך להעניק בשעה הזאת, מומלץ להתחיל להעניק סמוך ככל הניתן ללידה. הנקה מוקדמת מגדילה את הסיכויים שלך להצליח בהנקה, מסייעת בהגברת כמויות החלב, וכן מכווצת את הרחם, וגם מפחיתה את הסיכון לדימום לאחר לידה. בשעה הזאת התינוק שלך יהיה לרוב ערני מאוד, ויראה סימני רעב, יכניס יד לפה, יעשה תנועות חיפוש עם הראש. זה הזמן להנקה. ערנות התינוק תקל עלייך את החיבור לשד, ותקרב אותך עוד צעד בדרך להצלחה להנקה. ומה אם לא התאפשרה לך הנקה מיד לאחר לידה? דאגנו גם לזה. את תוכלי לקבל ערכה לסחיטת קולוסטרום, ולסחוט את הטיפות הראשונות, שימתינו לתינוק שלך מיד לאחר הלידה. ניהול ההנקה. איך לנהל את זה נכון? כמה להעניק, מצד אחד או משני הצדדים, וכמה זמן להעניק. אז ככה, בימים הראשונים לאחר הלידה מומלץ להעניק לפחות 8 פעמים ביממה. הילוד בימים אלה יהיה מעוניין לינוק לעתים קרובות, דבר המסייע להגדיל את תפוקת החלב, וכן להתאמן על טכניקת ההנקה. מהלך ההנקה בימים הראשונים לעתים משתנה, בגלל הנטייה של הילוד שלך להירדם על השד. מומלץ להעניק משני הצדדים בכל ההאכלה, על מנת לעודד את צורך חלב. לעתים התינוק ינק מצד אחד וירדם. זהו מצב תקין, חום הגוף שלך, הריח ודפיקות הלב מרגיעים את התינוק. בשלב הזה מומלץ להציע לו את הצד השני, וכן הלאה, על מנת לעודד אותו ולהעירו. אור לאור בשלב הזה יכול גם כן לעודד את התינוק ליניקה ולתרום למהלך ההנקה. כדאי לזכור שקיימות מגוון תנוחות הנקה שונות. בחרי בתנוחת הנקה הנוחה לך ביותר. ניתן לגוון בין תנוחת המעבר, הפוטבול, הפיזיולוגית וכו'. משרד הבריאות ממליץ הנקה בלעדית עד גיל 6 חודשים, ולאחר מכן תוספת של מזונות משלימים עד גיל שנה. צוות יועצות ההנקה מחכה לך כבר בחדרי הלידה ובמחלקת היולדות, ונשמח לסייע לך לאורך כל הדרך.